שהבורא יתברך מרחם על האדם יותר מכל מרחם, בכל רחמים וחמלה שיהיו מזולתו עליו, כולם הם מרחמי האל וחמלתו. כמו שאמר הכתוב, ונתן לך רחמים וריחמך והרבך. זאת אומרת, הבורא יתברך מרחם על האדם יותר מכל מרחם. מה שנראה לעינינו שיש מרחמים, זה כל הרחמים והחמלה שבאים מזולת השם, מבני אדם. זה רק מהשם יתברך. כיוון שהשם נתן לנו רחמים, והוא המרחם. זאת אומרת, מאיפה יש לנו בכלל מידת רחמים לרחם, אם לא השם נטע בנו מידה זו של רחמים? אז במילא כל רחמים שמושפעים אלינו על ידי כל גורם שהוא, עיקרם יסודם הוא מהשם יתברך. והקדוש ברוך הוא מרחם על הכל. ואי אפשר שהאדם ירחם יותר מהמרחם עצמו שנתן לו רחמים. לכן שלושה ימים לבכי, שאם אדם בוכה יותר מזה על מת, מראה כביכול שהוא מרחם יותר מהקדוש ברוך הוא המרחם. חכמים קבעו שלושה ימים לבכי, שבעה ימים להספד. ומה שאנחנו רואים לכאורה, שיש אנשים שמרחמים, וכאילו אנחנו רואים את דיניו של הקדוש ברוך הוא ולכאורה הם קשים, גם זה רחמים. רק בגלל שאנחנו לא יודעים את המערכת, אז ממילא אנחנו חושבים זה לא רחמים, כי כל דבר שמציק לנו, מטריד אותנו, מכביד עלינו, אז אנחנו חושבים שכל העקבות האלה הם לא מצד הרחמים. אבל לפעמים אדם מתעכב במהלכו וזאת תהיה הצלתו. ולפעמים הייסורים יביא אותו להרהר בעולמו. והכל הולך על משקל זה שהקדוש ברוך הוא משתמש בדיניו מתוך רחמים להטיב את האדם ולהביאו לחיי העולם הבא. אבל גם מה שאנחנו רואים שפתאום אחד ריחם עלינו, הכל נובע מאיתו יתברך שנתן בליבו לרחם. אם רואים אחד שמתאכזר אלינו, הקדוש ברוך הוא נתן בליבו להתאכזר אלינו, והכל לפי סיבות הראויים לנו באותה העת ובאותו הזמן. זאת אומרת, הכל מאיתו יתברך, ואין דבר שזז בעולם בלי שהקדוש ברוך הוא נמצא בתוך התמונה. לכן אנחנו צריכים לדעת שרחמים זה הכל מאיתו יתברך.